הפעם בג'יפ-טק, גגון ואונינג לג'יפ JK, יהיה מושלם. הפעם בג'יפ-טק אנחנו מתקינים גגון ואונינג לג'יפ JK, חבר קנה לעצמו בחוץ לארץ את הגגון הזה ואת האונינג הזה, ועבדנו קשה. בואו תראו מה עשינו היום. אוקיי, תורים. בואו נסתכל פה. רק שנראה איך זה יצא פה ואיך זה יצא שם, נראה שזה אותו דבר. מה לך זה קודם? אתה למטה או אתה למעלה? חזית למעלה. אתה למעלה קודם? כן. אני לא מאמין.
שאין איך לחזק את זה, יש לך. שזה מעודד. אני אחורי. אוקיי, זהו. עכשיו בוא נסגור את זה חיה, ואז נסגור את העליונים, אני חושב. זה עמוק מספיק. יש לי מדרגה. לא, אתה לא בפנים על השייבה. הלאה. אחורי. אני לא יודע כמה לחזק. טוב. עוד? חצי ניוטון, זהו. החיזוק של זה עכשיו זה האטימה. אתה מבין? זה למה זה חשוב. זה האטימה. אטימה של מה? של החורים האלה. יש פה שני חורים ענקיים. טוב, כן. יאללה, רדי? שוט. יותר כבד עכשיו. גלגל. רגע. מאוד. שחולי, כזה חדש, שחולי. אתה פלח את הזה. שחולי,
זה ממש עוף, לא, זה לא ילך. לא, זה משהו פה. איך ידעת איפה לשים את זה? לפי הברגים האלה, נכון? לא היה הרבה אופציות, זה לא פה, זה פה. הסתכלתי בווידאו אם ראיתי איפה. זה נראה כאילו שני אלה בסדר והוא עוף לגמרי. זה נראה כאילו את הברקט הזה שמנו לא טוב. לא, כי גם יכול להיות שהוא לא יושב טוב על ה... בוא תבדוק. הנה, אני פשוט מרגיש את הזה ואני מרגיש שיש מגע ביניהם, בוא תראה. צריך להוריד את זה. גם זה פתוח ברמה ש... בצד השני שלך יש עוד אחד, ואז אפשר לשחרר. לאט, לאט, לאט. מה זה הסאונד הזה? יש פה איזה בית ספר שמכירים את השמות של ה... יש רק פטיש איסית? לא. בוא תגיד לי רגע. איזה אלומיניום מעפן.